חברים, ראשון לשישי בן אדם 2024. 4 פעמים רצוף, שלוש פעמים, אנחנו נעלה את הסרטונים על השקר הזה, אבל תקשיבו, 3-0 במערכות. היום היה לו מזל, שאני אומר, אם יש לך כזה מזל בוא לעשות לוטו, עזוב אותך. סבבה. שם מקוביות חזר. נעשה לוטו, אבל תקשיב, אבל בן אדם מביך. אני רק רוצה להגיד לכם. שהוא מפסיד בו מושפל הוא והילד, אני לא עושה סרטון. זה בן אדם מטומטם, זה כאילו... הוא לימד אותי לעשות סרטונים. אבא לילדים, 3-0, לא יאמן, יש לו תקשיבו. 3 ילדים. תקשיבו, הוא לא יודע איפה הם. 3-0 היום במערכות. זה אבל 3-0 זה בן אדם במערכות, מפגר. במשחקים ניצחתי אותו אנשים 15-2. מסתכלים עליו. 15-2 ו-6, אתם מבינים? הבן אדם, אבל יש לו הסברים. מביך. יש לו הסברים. הוא היה עייף, הוא הגיע עם סנדלים לא נוחות, ומה, טרוד. התספורת לא מוצאת חן, ונראה, והוא גם טרוד. לא, אתה אומר קצת תספורת דווקא סבבה הפעם. כן? טוב להגיד. אז מה, אז איך אתה מסביר את ההפסד הזה? טרוד. חלש זה ההסבר. לא יודע לשחק 6 בש. ואתמול הוא גם הפסיד, והוא הביא חבר שלו, תקשיב, הוא הביא חבר שלו. הוא אומר, תקשיב, הוא מדבר עם מישהו. הוא הביא חבר שלו, תקשיב, הוא הביא את חבר שלו, אבי. ואם חשבתי שגל רמאי, אתם לא מבינים, אבי רימה 5 פעמים בהוצאה. מה הוא אומר על זה? הוציא 5, הוציא 4 מהשם. מה החבר שלך פה אומר על זה?